אוקיי, בהדרכה הזאת אנחנו נראה איך מחנך יכול להשתמש בצורה יעילה ואפקטיבית בתוכנת המשוב. אני כרגע אכנס למשוב, אקליק את מספר תעודת הזהות, את הסיסמה שלי, ולפני שאני מתחבר אני אבחר בשנת תשע"ב, השנה שעברה, שנת הלימודים שעברה, על מנת להשתמש בנתונים שהם הרבה יותר, נקרא לזה, מפורטים. אוקיי, בואו ניכנס לכרטיס תלמיד. כפי שאתם רואים כאן, אני מראה לכם עם העכבר מצד ימין, נקליק על זה פעמיים, ואני אכנס לכרטיס תלמיד. כרטיס תלמיד למעשה מאפשר לי להסתכל על כל מה שנעשה מבחינה פדגוגית, מבחינה חינוכית, מבחינה משמעתית, עם תלמיד מסוים. אני אבחר תלמוד וניכנס לתלמיד הראשון, נבקש נתונים מתחילת השנה על מנת להראות לכם את תפריט כרטיס התלמיד. אנחנו רואים כאן את שם התלמיד. במידה ונרצה להחליף סיסמה להורה אז, או לתלמיד, אז אנחנו ניכנס להחליף סיסמה ונשנה את הסיסמה. נלחץ, נכתוב שנה ונסגור את זה. כרגע אנחנו לא רוצים לשנות סיסמה לתלמיד, אז אנחנו נצא מזה. אבל רק שתדעו לכם שישנה אפשרות לשנות סיסמה. אם תלמיד בא אליכם ואומר הרב תשנה לי סיסמה, נכנסים להחלף סיסמה להורה ותלמיד, ועל ידי, זה התלמיד יכול להיכנס בעזרת סיסמה חדשה. זה טוב במקרה שהוא שכח את הסיסמה שהייתה לו שנה שעברה, או שהוא מכל סיבה שהיא רוצה לשנות סיסמה. אם תלמיד אחר כבר יודע את הסיסמה שלו ואנשים נכנסים תחת הסיסמה שלו, אז מומלץ ורצוי לשנות סיסמה דרך החלף סיסמה. עוד פעם אני מראה לכם, מקליק על זה, משנה את הסיסמה, כותב שנה, ואז יופיע לי חלונית הסיסמה שונתה בהצלחה ויש לילד סיסמה חדשה. כאן אתם רואים, אני עכשיו נמצא בחלון של פרטים אישיים. יש לי כאן את שם התלמיד, יש לי כאן את הכיתה, את תעודת הזהות וכן הלאה, כתובת, מחנך, זה אני. ואני רוצה כרגע לראות את ההתנהגות של הילד, איך הילד מתנהג. אז אני מקליק ונכנס על זה, נכנס לזה יותר נכון, ואני רואה כאן בדיוק מה נעשה עם הילד הזה. בשיעורים מסוימים, רמים מסוימים, מורים מסוימים, ואנחנו יכולים לראות. אז אם אני משחק עם זה קצת, אני יכול לראות שב-25.9.2011 הרב שאול צמח ציין את אותו תלמיד לשבח במקצוע תנ״ך. או לדוגמה שהיה בשיעור אזרחות, התלמיד איחר לשיעור שלי, וכן הלאה. רואים שהתלמיד הזה, הרב שאול צמח, כל הכבוד, מציין אותו לשבח הרבה פעמים, מצוין. פה אתם למעשה יכולים ממש לעבור ולראות איך התלמיד, האם זה מוצדק, לא מוצדק, חיסורים, איחורים, כל הדברים הללו אפשר לראות דרך זה. טוב, יפה, ראינו התנהגות, מונה אירועים. מונה אירועים למעשה הוא סופר לי את אירועי המשמעת. אם אני רוצה עכשיו ממש לראות בסקירה מהירה, לראות מה מצבו של התלמיד מבחינה התנהגותית, זה למעשה מונה לי את האירועים. בואו נלך לציון לשבח, אנחנו אנשים אופטימיים, אנשים שאוהבים להסתכל על חצי הכוס המלאה, אז בואו נסתכל לציון לשבח. אז רואים כאן לדוגמה שאותו תלמיד צוין לשבח בשיעור אזרחות, בשיעור תלמוד 15 פעם. סך הכל התלמיד הזה במהלך השנה יש 25 ציונים לשבח, כל הכבוד, 25 צלשים. מחנך שהוא, אם הוא רוצה לדעת על תלמיד מסוים, הוא פשוט נכנס למונה אירועים, יכול להדפיס את זה. דרך אגב, פה בהדפסה זה טוב מאוד לשבת עם תלמיד ולומר לו, הנה תראה, זה המצב שלך, תראה כמה ציונים לשבח יש לך, תראה כמה חיסורים. רואים שכאן לדוגמה התלמיד הזה אף פעם לא רשמו לו הפרעה, יפה מאוד. איחורים גם כן, לא יותר מדי, סך הכל ארבעה איחורים בשנה, יפה מאוד. אנחנו
רואים ברכה בעמלנו. מערכת התנהגות צבעונית, אם אני עכשיו אכנס ואני אקליק על זה, אז אני רואה למעשה את מערכת ההתנהגות שלו שהיא צבועה. אני עכשיו אשחק רגע עם הסמן הזה, ואתם רואים כל פעם שהייתה איזושהי הערה מבחינת התנהגות, זה נצבע בצבע מסוים. עכשיו, על מנת לדעת באמת את המקראה של הצבעים, אז אני יורד פה למטה עם העכבר, אתם רואים מצג מקרא צבעים, ואם אני אזיז את זה רגע הצידה, על מנת ללמוד טוב יותר, אז אנחנו רואים שלדוגמה, ב-27 לעשירי, התלמיד החסיר שיעור תנ"ך אחד. או לדוגמה, הוא יחר פעמיים, פעם באזרחות ופעם באנגלית. כפי שאתם רואים, הנה, כתום וכתום. וכן הלאה, כאן אתם יכולים לראות את המקראה, מה שנקרא צבעוני, יפה, ברור. זה כלי שיכול גם כן לסייע לנו לראות באמת מה מצבו של התלמיד. סטטיסטיקה, בואו ניכנס רגע לסטטיסטיקה ונראה את הסטטיסטיקה של התנהגות. אז אפשר, אם אתם רואים, אני כאן נכנס לתפריט הזה, למעלית, אני יכול להיכנס ולהתחיל לשחק עם ההתנהגות שלו על מנת ללמוד ולהבין טוב יותר מה המצב שלו בפריסה שנתית. לדוגמה, אם אני נכנס לדוגמה לחיסורים, אוקיי? אני רואה סטטיסטיקת חיסור כאן למטה, תסתכלו איפה שהסמן של העכבר, אני רואה סטטיסטיקת חיסור, אז אני רואה לדוגמה שבחודש ינואר, זה היה חודש שהוא החסיר מספר הרב ביותר של פעמים, באוקטובר הוא החסיר פעם אחת וכן הלאה, אפשר ללמוד מזה הרבה על סטטיסטיקת החיסורים שלו, או לדוגמה, אם אני נכנס לאי הכנת שיעורי בית, אז רואים שסך הכל הילד הזה לא הכין שיעורי בית פעם אחת בחייו, וזה בנובמבר פעם אחת. יפה מאוד. אני יכול גם כן להיכנס לאי הבאת תלבושת, בוא נראה. לא, תלמיד מביא תלבושת לשיעור ספורט. עכשיו, אם אתם תסתכלו, אתם רואים שהכל מופיע בהפרעה. בוא נראה הפרעה, גם הפרעה אין לו. יפה מאוד. ציון לשבח, בוא נראה, מצוין. ציון לשבח בדצמבר, הוא צוין 9 פעמים לשבח. אתם רואים כאן מקרא צבעים, בציון לשבח זה לא רלוונטי, אבל לדוגמה, אם אני אלך לאיחור, אז אתם רואים שיש מוצדק או לא מוצדק. כנראה ששני האיחורים הללו הם לא מוצדקים, או שהם לא מוצדקים באמת, או שפשוט המורה לא הסביר באמת האם האיחור הזה הוא מוצדק או לא. יפה. בואו נעבור לציונים שוטפים, שזה גם כן משהו שמשתמשים בו הרבה, בעיקר מחנכים, שהם רוצים לדעת לפני אספות הורים. אז אנחנו רואים כאן, יש לי כאן ציונים שוטפים. אני רואה את הציונים בפריסה לפי מקצועות, מתמטיקה, בוחן טרפז, בואו נסתכל לרגע למבחן בתלמוד, שזה מקצוע שאני לימדתי אותו, אז אנחנו רואים פה תלמוד גמרא, 76, הערה שכתבתי, שבחנתי אותו בעל פה, המשקל שנתתי לזה זה 100%, ושם המורה. אפשר לראות פה ציונים שוטפים, זה מצוין למחנכים שמדי פעם יוציאו וידפיסו את הנתונים האלה, יושבו עם התלמידים, אפשר להעביר את זה לאקסל, כפי שאתם רואים כאן. אז זה למעשה ציונים שוטפים שמדי פעם אפשר להוציא ולראות ולהתרשם ביחד עם התלמיד, ביחד עם ההורה, ביחד עם מנהל בית ספר, ברכז פדגוגי. חשוב מאוד למחנכים להתעדכן לפחות אחת לחודש במצב הלימודי של התלמיד. טוב. אחרי שראינו כאן את ציונים השוטפים, אפשר לעבור לציונים תקופתיים, שציונים תקופתיים מדברים בעיקר על תעודה או על תעודת הערכה, הערכת ביניים, כפי שאתם רואים כאן, אני פתחתי את החלון. בואו ניקח מחצית ב', אוקיי? ואז אני מסתכל, אני מקליק, ולמעשה זאת למעשה התעודה שלו, של אותו תלמיד. אז אני רואה כאן ציון בתלמוד, ציון בעברית, ציון בחינוך גופני, במתמטיקה וכן הלאה.
כאשר יש כאן הערות בנק, שאם אני, שכרגע אני לא יכול לפתוח את זה, אבל הערות הבנק גם כן מלמדות אותנו על היחס של התלמיד למקצוע ועל ועל בכלל כל הנושא של התלמידות אצל המקצוע, אצל התלמיד. אוקיי, בואו נראה התאמות לימודיות, זה דבר מאוד חשוב שמחנכים כדאי שישימו לב לזה. התאמות לימודיות, הכוונה להקלות או התאמות מסוימות שעוזרות לתלמיד, שאמורות לסייע לו בעת הבחינה. אז כאן אנחנו רואים שאלו סוגי התאמות. אז לדוגמה, התאמה של התלמיד, יש דף נוסחאות מורחב, הכתבת תשובות לבוחן ניטרלי, הקראת שאלון, מחשבון, מילונית אלקטרונית, שימוש בווקמן, הקראה באנגלית, תוספת זמן. אלו למעשה התאמות לימודיות שאושרו לאותו תלמיד. כאן אנחנו רואים מי רשמי, על ידי מי זה נרשם וכן הלאה. זאת אומרת, חשוב מאוד להסתכל, לפעמים אם תלמיד אומר לכם יש לי התאמה כזאת או הקלה אחרת, כדאי להסתכל, להיכנס למשוב, לרובריקה של התאמות לימודיות, ולראות באמת מה ההתאמות הרלוונטיות לאותו תלמיד. לגבי בגרות, אלו הם ציוני הבגרות שכרגע הוזנו במחשב.